אבל באמת הרוח שאנחנו רואים זה שוב עוד סוג של לבוש אלוקי. מי שמכיר את פתח אליהו, פתח אליהו זה קטע מהזוהר, שדרכו אליהו הנביא מסביר לנו איך המציאות נראית. אז הוא מסביר שכל המציאות היא למעשה סוג של לבושים. עכשיו, האדם החכם מסתכל על המציאות, והוא לא מתייחס ללבוש. כמו הדוגמה המפורסמת, שכשאדם מחבק את הבן שלו, אז הוא... אז אתה לא אומר שהוא מחבק את הסוודר שלו, את המעיל שלו. אתה גם לא אומר שהאדם שמחבק זה, המעיל שלי חיבק את הסוודר שלו. למרות שאם מסתכלים בחיצוניות, אז זה מה שקרה. כן? הבגד שלי נגע בבגד שלו. אבל בפועל, זה לא כך, אני חיבקתי את בני. וגם אתה לא אומר, היד שלי חיבקה את הגב שלו. אתה אומר, אני חיבקתי אותו. אתה מתייחס, למרות שבפועל זה הבגד או היד, אבל אף אחד לא מתייחס למציאות הזאת, אתה אומר, הבגד או היד, או שלמשל אדם, אדם מקדש אישה. אז נגיד שהוא קידש את היד, את האצבע שלה, אף אחד לא יגיד, נכון? הוא קידש אותה. היד שלו קידשה את האצבע שלה, האצבעות שלו קידשה, זה מבט מאוד חיצוני. נכון? המבט המהותי הפנימי. אתה אומר, הוא כולו קידש את הקלה, כולה. נכון? אני חיבקתי את הבן שלי כולו, לא הסבדר שלי חיבק אותו. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על בני אדם, אנחנו מבינים את המשמעות שזה לא... שלא להתייחס לחיצוניות, אלא להתייחס למהות הפנימית. נכון? אז כל המזמור ברכי נפשי הזה שאומר אותו דוד המלך, הוא בא לומר לנו, תסתכל על המציאות ותתבונן לא על הלבושים, אלא על המהות. והמהות זה משהו אחר. המהות של המציאות היא מהות של עוצמה אלוקית גדולה, של מציאות שיש בה אלוקות, ואל תגיד השמש מאירה, אלא תגיד אלוקים מאיר דרך השמש. אלוקים מוריד מים דרך העננים. המציאות היא מציאות אלוקית שיש לה לבושים ולבושי לבושים וכן על זה הדרך, כן? בטח. אז אנחנו עוסקים בלבושים. פרק ברכי נפשי כל כולו עוסק בלבושים. וגם ההמשך זה תאום כלבוש כסיתו. על הרים יעמדו מים. זאת אומרת, כשאתה רואה את התהום, מה פירוש תהום? כל בקעה, כן? אתה רואה את הבקעה, כל מצוק, כל, כן? הוא לבוש. המציאות היא מציאות שמלבישה את הכל. הפרק הזה מדבר על כמה דוגמאות, אבל באמת, יותר טוב. הפרק הזה מדבר על כמה דוגמאות של לבושים. אבל באמת, כל המציאות היא מציאות של לבוש. והדבר הכי מופלא, עד כאן בסדר? או להמשיך להסביר? מה? בסדר. מה בסדר? הבנתם? משהו פה לא ברור? לחזור? להבהיר? להסביר? מה הבנו? שהעולם הוא אלוקות בלבושים. כל הפרק הזה מסביר שהעולם הוא אלוקות בלבושים. כן? והמבט החיצוני מסתכל על הלבוש. דוד המלך מכוון אותו להסתכל על התוכן. אל תסתכל על השמש, תגיד, תודה שמש, אני משתחווה לשמש, שזה עבודת אלילים. אלא תודה אלוקים, אני משתחווה לאלוקים. כן, אל תתייחס כמו הסיפור המפורסם על אברהם אבינו, שביום עבד השמש, בלילה עבד הירח, פתאום הוא הבין שמישהו אחד עומד מאחרי שניהם, ואתה לא מתייחס לחומר, אתה מתייחס למהות, כן? למהות, והמהות היא מהות
שמאחרי כל המפעל הגדול הזה. אז מה זה אומר? זה אומר שגם אנחנו ככה. זאת אומרת, אם אני מסתכל על בן אדם, אז אני מסתכל למעשה על אלוקות בלבושים, נכון? אם השמש זה אלוקות בלבושים, אז עם ישראל בוודאי, נכון? והאנושות גם, והעצים גם, והשמש גם, אז גם חבר שלי, נכון? וגם אשתי וגם הילדים שלי, זה אלוקות בלבושים, נכון? כן או לא? כן. בטח. אז לכן כתוב שכל מי ש... סותר לאו של חברו כסותר לא השכינה. אם אדם פוגע בחברו, כאילו פגע בקדוש ברוך. כי זה הכל אלוקות בלבושים. וכל אומרים יד על חברו נקרא רשע. כי הוא פגע בקדוש ברוך הוא. עד כאן בסדר? לכן ואהבת לך כמוך, זה כל התורה כולה. כי אם אתה מסוגל לראות בחברך את הדבר הזה, זה הדבר הכי גדול שיש, נכון? ואם אתה לא רואה בחברך את זה, אז אתה אטום לראות את האלוקות, אתה רואה רק את החיצוניות. והשלב הבא, כמובן, להבין שגם אנחנו ככה. זאת אומרת, אם כשחבר שלי מסתכל עליי, אז מה שהוא רואה, הוא רואה את הצד האלוקי שבתוכי. אז גם אדם צריך להסתכל על עצמו במבט הזה. כן? והגמרא אומרת את זה. הגמרא אומרת את זה שכשאדם אוכל, כן? אוכל. אז כמו שאומרים, אוכל זה דבר שלילי, לא? אוכל זה דבר חיובי. אדם אוכל, זה אולי קצת גסות, אולי קצת חומריות. או, בדיוק. אז הגמרא אומרת, זה קדוש יראה אדם כאילו קדוש, קדוש שרוי בתוך מאב. מה פירוש? למי אתה אוכל? אתה אוכל כדי שהחיים ימשיכו. כל הבחינות החיות שיש בעולם, כל חיות בעולם זה משהו אלוקי, כן? כל דבר שחי בעולם זה משהו אלוקי. אז החיות האלוקי, החיות שמופיעה באדם, בשמחה, בלידה, בכל דבר שהוא, כן? זה משהו אלוקי. אז כשאדם אוכל, צריך לראות כאילו קדוש שרוי בתוך מאב. אנחנו עכשיו אוכלים ואנחנו מזינים את השכינה הקדושה. כך חשבתם? תגידו, תודו על האמת. לא חשבתם ככה, אבל זה גמרא, גמרא אומרת את זה. תסתכל על עצמך גם במבט הזה. וכשאדם קם בבוקר ואוחס את פניו, כן? אז הוא מכבד את קולו. איך כתוב בגמרא? אדם, הוא מכבד את הקדוש ברוך הוא. כשאדם אוחס את פניו, אוחס את, כאילו, גם אדם מסדר את עצמו. שיראה, כי הוא מכבד את צלם אלוקים שבתוכו. זה המבט שאיתו דוד מסתכל על המציאות. גם אם אני עושה דברים כאילו שהם לא דווקא נגיד לטייל, זה לא כאילו, אבל יש בזה משהו שעושה לי טוב בממשלה. יש שאלה ששאל יהודי מצפת את רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי. היה גר בבגדד. כותב לו מכתב, אומר לו, אני גר בצפת, ואני רוצה לטייל קצת בפרדסים ובגנות של יד צפת. האם זה מותר או שזה ביטול תורה? וגם אם זה מותר, האם יש בזה חסידות או לא? כותב לו תשובה בספר תורה לשמה, אומר, דע לך, זה מצווה. מצווה, כותב לו. זה מצווה שאתה הולך, ואתה מטייל, ואתה נהנה מארץ ישראל, ואתה שמח בארץ ישראל. הוא אומר, ואפילו זה חסידות, הוא הביא לו כמה דוגמאות מהגמרא על רבי יוחנן, שהיו הולכים עם תלמידיהם
לאכול מפירות גינוסר. גינוסר זה ליד הירדן, ליד בין הירדן והכנרת שם באזור המערבי של ים המלח. שם ים כנרת. בכל מקרה, האזור הזה, הגמרא מספרת שרבי יוחנן היה הולך עם מסיעת תלמידיו לאזור הזה, ליהנות מפירות ארץ ישראל. רבי יוחנן היה מגדול לתלמידי חכמים של ארץ ישראל. מה מוצא זמן לבזבז את האלה? ברור שכתוב על זה נאמר, גומל נפשו איש חסד. אדם שגומל את עצמו הוא איש חסד. אלא מאי? זה נכון שיש בזה מעלה, אבל המעלה הגדולה ביותר של האדם, זה לא שהוא כל היום יאכל ויזולל וסובה. זה חשוב. מברכים על זה. מברכים גם על השינה. נכון? לפני השינה, אדם מברך. כן? זה לא דבר רע שאדם יושן. השאלה עד מתי הוא יושן. זה לא זמן שלא אדם, דבר שאדם אוכל, כי בסוף אל תפגע בעצמך באוכל, או אל תפגע בעצמך בשינה. או אל תפגע בעצמך בכל דבר אחר שאתה עושה. כן? כל דבר בחוכמה, בחוכמה ובמידה. אבל בגדול, כן, יש בכל דבר משהו אלוקי. אתה לוקח תפוח ביד, אתה מברך עליו, אתה אומר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ, אני רואה את האלוקות שבתפוח, שהוא ברא אותו, יצר אותו בשביל שנאכל אותו, והוא מתאים, יש בתוכו כוחות חיים שמחיים אותנו, דימית קרב ויטמינים. יש בתוכו דבר שמחיה אותנו, נכון? כל דבר יש את החיות, החיות ש... אבל זה משהו אלוקי. אז יש בכל המציאות, המבט הזה של ברכי נפשי הוא מבט שהוא מסביר שיש בכל המציאות משהו אלוקי, ויותר מזה. המשהו האלוקי הזה, הוא מתחדש כל הזמן, מכיוון שהאלוקות זה דבר חי. יש פסוק אומר, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. למה? אם אתה דבק באלוקות, האלוקות זה כמו מעיין חיים, כן? דבר ששופע חיים. שהרי כשהאדם הראשון נברא, כתוב, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. זאת אומרת, האדם באותו רגע שהוא נדבק בו משהו אלוקי, לא רק שהוא חי, הוא גם מחיה. הוא גם מחיה, הוא מחיה פה, מחיה שם, אפשר. בכל מקום שהוא נוגע בו, הוא יוצר חיים. כי יש בו משהו אלוקי, משהו שמחיה. אז נחזור לסיפור. המזמור הזה בא ואומר לך, לא רק שהכל מלא אלוקות, מלא כל הארץ כבודו, תתבונן בדבר הזה ותראה איך שהכל מלא אלוקות ומלא חיים, אלא גם שתדע להרבות חיים. תדע, כאילו, תבוא לומר, נכון שאני יכול עכשיו לטייל, אבל יש לי משהו יותר מלא חיים לעשות עכשיו. זה ללמוד, להעביר שיעור. אז זה חשוב וזה חשוב. נכון שלאכול זה גומל נפשו איש חסד, כן? אבל יש דבר יותר חשוב, לתת למישהו אחר, זה יותר חסד. זאת אומרת, המציאות היא שאתה מוצף ומוקף באלוקות. אנחנו מוצפים ומוקפים באלוקות. אז לכן כתוב שאדם רואה גשם שיורד. זה דבר שם הרבה חיים, נכון? אז כתוב שאדם צריך להגיד תודה על כל טיפה וטיפה שיורדת, כי כל טיפה וטיפה שיורדת זה תוספת חיים לעולם, תוספת שפע לעולם. וכל פרי ופרי שנופל לארץ, זה בזבוז חיים שהיה יכול להחיות מישהו, הוא נזרק לפח. לכן יש כזה הלכה שאומרת, אל תזרוק אוכל, אל תזרוק לחם. אני יודע שהיום כל כך מקפידים בזה, אבל כך מופיע בגמרא. שאדם לא יזרוק לשווא אוכל. אני זוכר שכשראיתי את הפעם את ריו דה לה פלטה, מכירים את המקום הזה, ריו דה לה פלטה זה נהר, אומרים, הכי רחב בעולם, הכי גדול בעולם, בדרום אמריקה, שנשפך לאוקיינוס. אני לא זוכר את הכמות המדויקת של ה... אמרו לי, כל שנייה נשפכים לאוקיינוס כמה מיליוני ליטרים של מים. באמת זה כזה נהר ענק, זורם על האוקיינוס, אתה מסתכל, אתה אומר, שמישהו ישים פה סכר מיד. כאילו, מה הבזבוז הזה? עכשיו, ליד הנהר הזה יש פמפס כאלה,
ערבות ענקיות של ענקיות של כלום, זאת אומרת, אף אחד לא גר שם, אף אחד לא מגדל שם כלום. ויש כל כך הרבה מים, כל כך הרבה אדמה. כאילו, מה הסיפור הגדול? תשים סכר, תשים משאבה, במקום שהמים ילכו לריק, תחיה איתם, תצמיח שם אורז וסוכר וחיטה ושעורה וגפן ותנה ורימון, תעשה מה שאתה, תצמיח. יש מים, יש אדמה, יש אנשים, אבל תרבות של מניינה שם, זה הכל מחר, אז גם מחר זה לא יהיה כידוע. וזה מדינות שנמצאות בתחתית הכלכלה העולמית. זה לא בגלל שאין, בגלל שאין הבנה שהנהר הזה הוא כולו מלא חיים שאלוקים מביא לעולם. והאדמה הזאת היא כולה מלאה חיים שאלוקים מביא לעולם. אז, ואתה, אדוני, מלא חיים. אז חבל שהחיים האלה ילכו לריק. אגב, חלקים גדולים בעולם זה ככה. יש פסוק אומר, אלוקים לא טועו בריאה אלא שבט יצרה. אני אספר לכם שלפני... יש בעולם כולו שתי גישות. כדאי שנכיר אותן. שתי גישות מתחילות מדור הפלגה ועד ימינו. יש גישה אחת שאומרת, בוא נאסף כולנו במקום אחד, כן? העולם יהיה שמם, ויש גישה שאומרת, בוא ניישב את העולם. זה עד היום ממשיך, כן? כל יישוב שנסה להקים בישראל היום, מה יקרה לך? אה? ואם תבוא ותגיש לי בקשר רישיון וזה, בגליל, בסדר? לא ביהודה ושומרון. ייקח את זה 20 שנה, ובסוף מה יגידו לך? לא, אתה פוגע בטבע. אתה, יש פה חרדונים ופה יש זה. זה המציאות. המציאות היא שלא רק פה. יש גישה עולמית שאומרת, כל פעם שאתה בונה, זה רע. כל ילד שנולד, זה אסון. יש ספר שיצא לפני 50 שנה בערך, קראו לזה פחות, 40 שנה, קראו לו פיצוץ אוכלוסין. בתקופה היו בעולם, אני חושב, 3.5 מיליארד אנשים. מי שכתב את הספר אמר, אין בעולם מספיק מים ומספיק אוכל ומספיק אנרגיה ומספיק מקום שכל אחד ילד לו 10 ילדים. אם כל אחד ילד 10 ילדים, עוד מעט יהיו בעולם 10 מיליארד אנשים, העולם מתפוצץ. שם הספר פיצוץ אוכלוסין. הספר הזה יצר מהפכה בעולם. וכל מיני ממשלות התחילו ללמד את האנשים, תפסיקו ללמד כל כך הרבה ילדים, בואו נעשה צמצום ילודה, נעשה הפלות, נעודד הפלות בעולם. מיליארדים הושקעו בעולם כדי לצמצם את הילודה. סין בכלל היו מתקדמים בעולם הזה ואמרו רק ילד אחד. כי ילדים, כידוע לכם, זה אסון. עוד פה להאכיל, עוד צרה. עוד חינוך, עוד בית ספר, עוד כיתה, עוד מקום, אסון. כן? וזו הייתה התרבות שלטה בכל העולם, בוא נאמר, במאה האחרונה. כן? כמה שיותר חיים, יותר צרות. העולם הולך להתפוצץ. זה ספר. אבל המציאות היא מציאות הפוכה. המציאות היא מציאות ש... ככל שהעולם יש בו יותר אנשים, השפע בו יותר גדול. במספרים זה ככה. לפני 200 שנה היו בעולם מיליארד אנשים. רמת ההכנסה לנפש הייתה $400 לנפש בשנה. מאז בעולם יש לא מיליארד, אלא 7.5 מיליארד אנשים. היינו אמורים להיות
פחות כסף, נכון? אם יש בעולם עכשיו פי 7.5 פיות להאכיל, על כל לחמנייה אחת, יש 7.5 אנשים שרוצים לאכול. אז יכול להיות צריכים להצטמצם בהכנסה, או לפחות להישאר באותה רמת הכנסה. אבל רמת הכנסה הנפש עלתה בעולם מ-400 דולר לנפש בשנה לכמעט 40 אלף דולר לנפש בשנה, פי 100. היום הממוצע של התל"ג בישראל זה 43 או 42 אלף דולר לנפש. כן? השפע בעולם רק עלה. פתאום יש עוד מקורות אנרגיה. פתאום יש עוד מקום. אור החיים הקדוש מסביר את כל סיפור של חטא דור הפלגה בזה. מה היה חטא דור הפלגה? דור הפלגה כולם הצטמצמו במקום אחד. התכנסו לבקעה אחת, בקעת שנער. והעולם כולו נשאר שמם. ואלוקים לא רוצה שהעולם יהיה שמם. אלוקים ברא עולם, לא שישאר שמם, אלא שישאר מיושב. יהיה מלא חיים, מלא ילדים, מלא שמחה, מלא ברכה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בלל את שפתם, והם התפזרו בכל קצוות תבל, ולאט לעולם, לאט לעולם, העולם מתפתח. כי זה הרצון של הקדוש ברוך הוא, שהעולם יהיה עולם מיושב וברור, ולא עולם של ג'ונגל. העולם צריך להיות מלא חיים. אז באמת, מאז, אפשר לראות את זה במקביל, בוא נאמר, במקביל לחיים של עם ישראל, ארץ ישראל הייתה ארץ שממה, נכון? עד שהגענו לפה לארץ, הייתה גופרית המלך שריפה כל ארצה. יש תיאור מפורסם לפני 150 שנה של מרק טווין, שהוא מתאר פה את השממות של ארץ ישראל, שלא רואים פה נפש חיה ורק קוצים. זה לא בדיוק, היו פה כמה נקודות יישוב. אחת מהם הייתה בצפת, אחת הייתה בטבריה, אחת בירושלים, אבל ממש כלום. היהודים הראשונים שעולים לארץ ישראל ליישב אותה, זה רבי יוסף קארו, נכון? והאריזל. לפני כ-450 שנה, משהו כזה. והמעניין הוא שבמקביל לעלייתם לארץ ישראל, עלייה הראשונה של יהודים לארץ ישראל, עלייה ראשונה של יהודים לארץ ישראל כקבוצה, כיישוב, כעיר, גילוי אמריקה. גילוי אמריקה זה יבשת שלמה שהייתה כולה ערבות ריקות, קצת אינדיאנים בצפון אמריקה, קצת מקסיקנים במרכז אמריקה, רוב דרום אמריקה זה יערות עד, כלום. זאת אומרת, אנשים בודדים חיו באזורים האלה, אגב מאוד פרימיטיביים, מקריבים קורבנות אדם, והנה פתאום המקום השמם הזה הפך להיות מיושב. ככל שיותר יהודים עולים לארץ ישראל, יותר העולם מתיישב. יותר העולם מתיישב. היום יש בעולם 7.5 מיליארד אנשים, אף אחד לא רעב. אם מישהו רעב, כי הוא בטלן. זאת אומרת, לא בגלל שחסר אוכל. יש בעולם יותר אוכל ממה שבני אדם אוכלים. רובנו פה בארץ יותר זורקים מאשר אוכלים. מה? יש בעולם רב, כי אנשים לא מתנהלים נכון. זאת אומרת, יש בעולם מספיק מקורות מים לגדל אוכל בכמויות אינסוף. ישראל יכולה לגדל אוכל לבד יותר בשביל כל אירופה. יש מספיק מים. אפשר להתפיל, כן? יש מספיק מקום, כל הנגב, שאתה יכול לגדל אוכל להכיל כל אירופה. בישראל, כן. יקחו את, תחשיבו בנות רק על מדבר סהרה, כן? כולו מדבר, נכון? מדבר ענק, ריק, נכון? להקים שמה, תחשיבו בנות, להקים שמה 2,000 דונם של חממות. אבל זה מדבר, זה לא... מדבר, נו. אפשר לנגב, זה מדבר. בשקיות. איך, כל החממות זה לא בטח, אבל לא שותלים באדמה. איך יהיה שותלו בגוש קטיף? שקיות, חול. טפטפות. אבל בגוש קטיף היה ים, ממש קרוב לשם. אז היה מאיפה להוביל בקלות מים. לא משקיעים מים. יש מספיק מים בעולם, שאמרתי, כסיפרתי מקודם, יש מספיק בעולם מים, אפשר להתפיל את כל האוקיינוס, ולא נגמור. מים אפשר להתפיל באוקיינוס, צינורות יכולות להביא מים, יש אין סוף אדמות ריקות. אני פעם טסתי מעל אפריקה,
בדרך לדרום אמריקה, אתה טס שעות לאורך החוף, המטוסים טסים לאורך החוף, שעות, רק שממה, רק שממה. אני רק חושב, פה תקים מטע אבוקדו, פה תקים מטע תאנים, פה תקים מטע ענבים, אתה יכול לספק אוכל לכל העולם. מי שמסתכל, מי שטס בדרום אמריקה, אתה טס שעות כדי להגיע מסן פאול לריו דה ז'נרו, אתה טס עשרות אלפי קילומטרים מעל יערות, שממה, שממה, מעל ערבות, שממה, שממה. אתה יכול לדעת שם מה שאתה רוצה. לא חסר מים, לא חסר אדמה, לא חסר גשמים. חסר מה? רצון לחיות, רצון לחיים. אם אנשים ירצו, יש בעולם אפשרות לספק חיים בלי סוף. בלי סוף. אין מעצור לכלום. גם אין מחסור באנרגיה. היום אין מחסור באנרגיה. היום אתה יכול לייצר אנרגיה משמש. לא חסר שמש. לא חסר. אתה יכול לייצר אנרגיה מרוחות. ומלבד זאת, מקורות הגז והנפט בעולם במאה השנים האחרונות לא פחתו, אלא התרבו. זאת אומרת, יש חשיבה מפחדת. אוי ווי, גיוולד, נולד עוד ילד. אוי ווי, הצילו, הוא קם עוד יישוב. אוי ווי, נורא. ויש שם אומרת, או, איזה יופי, עוד ילד נולד, עוד חיים נולדים. הגישה הראשונה אומרת, זרוק את הילדים ביור, הרווחת. אל תתחתן, הרווחת. אל תלד, הרווחת. הפלה, הרווחת. שכה אומר, לא, הפלה, הפסדת. פחות ילדים, הפסדת. פחות חתונות, הפסדת. פחות לבנות, הפסדת. יש כאלה שרואים שכל יישוב זה אסון. נלחמים. יש אומרים שכל יישוב זה ברכה. אתם רואות את שתי הגישות? כל העולם מלא מזה. אחד הדבר הראשון שטראמפ חתם כשהוא עלה להיות נשיא, הראשון, ביטול תקציב של כמה מיליארדים שארצות הברית תרמה לעידוד הפלות. תגיד, אנחנו קיבלנו ברכה בקדוש ברוך הוא, אנחנו נעודד הפלות? בשביל מה? איזה מחשבה זאתי? נזרוק הילדים ליאור? למה? איזה רעיון זה? מה הרעיון? הרעיון צריך להיות להוסיף חיים. להוסיף חיים. לא להקריב ילדים למולך. אבל אתם יכולות לראות היסטורית, איך זה חורז את כל ההיסטוריה. שתי גישות. אחד להוסיף חיים, אחד לפחד מחיים. והאור החיים הקדוש כותב שזה היה חטאם של בני דור הפלגה, שמנעו את היישוב של העולם. ולכן התיקון שלהם היה הפיזור בעולם, שהפיזור הוא הרבה את יישוב העולם. אנחנו יכולים לראות בדורנו שזה קורה בדור שלנו, יותר מכל דורות, מכל דור אחר. אנחנו חיים בתקופה שבה העולם הולך ונבנה, הולך ומתיישב. וזה מאוד מעניין, כי מדינות שפחות מאמינות באלוקים, פחות ילדים. יותר מאמינות, יותר ילדים. דוגמה, ארצות הברית ורוסיה. רוסיה הצטמצמה. סין הצטמצמה. שתי מדינות שדגלו בכפירה, אין אלוקים, המספר האוכלוסין שמה ירד והצטמצם. ארצות הברית שהיא דוגלת באמונה, מידה זו או אחרת, היא בין המובילות בעולם בלידה, ישראל היא הכי מובילה בעולם בילודה. חוץ מהמדינות המדינות הנחשלות, שם יש הרבה ילודה, אבל 50% מהילדים מתים עד גיל 5. ותוחלת החיים שם היא גיל 40. זאת אומרת, זה, שוב, יולדים לשווא, מה שנקרא. יולדים לריק, יגיעים לריק. בגדול, כל הסיפור הוא, צריך להאמין בחיים, צריך להאמין שככל שיש יותר ילדים, יש יותר ברכה,
ככל שיש יותר ילדים, יש יותר שפע, ככל שהעולם יותר מיושב, יש לו יותר ברכה מהקדוש ברוך הוא. כן? אתה ממשיך את החיים, אתה מושך חיים. אתה עוצר את החיים, אתה עוצר את השפע. כי כל מקום שיש חיים, יש אלוקות. החיים זה לבוש לאלוקות. זה כל המזמור שקראנו, שהתחלנו בו. יש שאלות? אין? יש לי שאלה. בבקשה. לפעמים אנחנו מרגישים ממש תקועים בתהליך שלנו, בחיים, כאילו, וזה באמת עוצר את השפע, אבל לא תמיד אנחנו יודעים מה לעשות. יש לפעמים מצבים של הצטמצמות, שאחר כך מביאים שפע של חיים. הרב קוק כותב את זה בספרו, אומר, הסיפור של התיבה. התיבה זה צמצום חיים, נכון? התכנסות כזאת. אבל אחר כך זה פריחה גדולה של חיים, מכל העולם, נכון? מה גם אנחנו לפעמים מתכנסים פנימה, זה לזמן, זה מוגבל, זה תקופה מסוימת, אבל אחר כך אנחנו... זה קורה לכל אדם כל לילה, כל לילה אדם מתכנס פנימה, נכנס לתוך השמיכה, מתחסם, נכנס לתוך טבע כזאת, כן? הוא לא פעיל, הוא לא עושה כלום, הוא רק חולם, אבל אחר כך הוא קם ופי שתיים חיים. לפעמים הוא לא ישן טוב, הוא קם נורא בכל הים של הגלוח. אז צריך קורא קריאת שמע כמו שצריך. אבל אני אומר, בגדול יש את השלב של ההתכנסות ושלב של הפתיחה, כמו פעימות כאלה. התכנסות ו... רצו ושוב, וזה צורת חיים. זאת אומרת, אז אם אדם בהתכנסות, יודע שזו התכנסות לקראת צמיחה, זה בסדר. שיהיה לכם הרבה ברכה, הרבה שמחה, הרבה הצלחה. תזכו להביא לעולם הרבה חיוך, הרבה חיים, הרבה אמונה, הרבה עוז, הרבה עוצמה. הרבה ברכה.